פרשת וישלח. בדרכו לארץ, מלאכים מודיעים ליעקב שעשיו בא לקראתו, עם 400 אנשי מלחמה. יעקב מלמד אותנו כיצד להתמודד עם סכסוך. קודם, מנסים לפייס במתנות, מתפללים, ובסוף מתכוננים למלחמה. לאחר שהעביר את משפחתו בירדן, מלאך בא להילחם עמו עד עלות השחר. כדי לשחרר אותו, יעקב דורש ברכה מהמלאך, שמך ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. התכסיס של יעקב פועל, עשיו מתרכך, ובפגישתם הוא מחבק ומנשק אותו באהבה. רחל אמנו נפטרה בבית לחם, בעת לידת בנימין. יעקב מתאבל וקובר אותה שם. למרות המאבקים והחיים המלאים אי ודאות, יעקב מוריש לנו ביטחון להלך בעולם הזה באמונה. שבת שלום ומבורך.